שזה בית, אני מאוד נהנית לעבוד איתם כבר הרבה שנים. אחלה חברה, אחלה שירות, אולמות תצוגה מדהימים, ראש יצירתי מאוד, ותענוג לבקר אותם. אני חושבת שהאיכות שלה איכות מאוד טובה. האנשים מדהימים, התוצאות מדהימות, אמינות ביותר. עם אנשים כאלה באמת כיף לעבוד, גם כאנשי מקצוע. מאוד כיף, תמיד חייכנים, מפגישים פה באמת משפחה. דקור נהדרים בינתיים. אני חושב שזו חברת מטבחים איכותית, טובה. דקור זה משפחה בשבילי. דקור נותנים את, אני חושב, את ההרגשה הזאת לכל האדריכלים וגם ללקוחות. זו חברה איכותית. במיוחד החבר'ה בחברה, יוראי, רינת, אילנית, יש המון צוות מאוד מוכשר. יחס אישי, אוהב וחם, ומלווה אותך לאורך כל הדרך. והמוצר הוא מוצר טוב מאוד. יש שירות לקוחות מצוין. אני חושבת שזאת חברה מצוינת, שיש לה יכולות אדירים. המוצר הוא ברמה מאוד גבוהה, אני מאוד מרוצה מהאיכות, מהשירות. אנשים מקסימים, חברה מקסימה, מוצרים מקסימים, וערב מקסים. דקור חברה מצוינת. אין מה להגיד. אחלה של מוצר, אחלה של מטבח ישראלי. גאווה אמיתית לכל עולם האדריכלים. קודם כל, לחיי דקור ולחיי הערב הזה. זה דבר חשוב שנפגשים עם בעלי מקצוע, עם הצוות של דקור. יפה פה, נעים פה. אני כבר רגילה לכל כך הרבה הפתעות כאלה, ותמיד מגיעה, כי אני יודעת שבסוף הערב זו הנאה גדולה. רעיון יצירתי מאוד, שובר שגרה וכיף. הבן שלי בן ארבע, זה לא, קודם כל זה אומר שלא הייתי ארבע שנים בסרט, אז אני כבר שמח. זה מקדם את היחסים שבינינו, זה מזכיר לנו שהם קיימים, לא שאנחנו שוכחים, אבל זה עושה מאוד טוב לקשר הבן אישי שבינינו. משהו אחר, שונה, חושב שיוצר איזושהי אינטגרציה בין בעלי מקצוע שהיא חשובה וטובה, משהו שהוא אינטימי יותר ואיכותי יותר. חשוב האירועים האלה לעבודה מול האדריכלים, זה מגבש ועוזר להמשך העבודה, בהחלט קורה. זה טוב לי, ואני מודה להם על ערב נחמד שכזה, ושניפגש רק בשמחות. אחלה של רעיון, תקוע כמו עצם בגרון, דקה לפני ברלין, אבל חייבים להגיע. ובטוח שיהיה מגניב וכיף.